נחזור לענייננו. ובכן, הגענו לנוסחה שקושרת את מספר הליפופים הדרוש. אוקיי. עכשיו נדבר רגע אחת על חוטים. חוטי חשמל. מה קובע? בבקשה. כן. מפני שאין מתח, ואז אין דפילידיטי. אוקיי? אם אין מתח, אז ה-B לא ממשיך לגדול. למה זה בכלל קורה? לא, אנחנו נראה איזה צורות שנהיה ב-PWM. לא, זה סתם דוגמאות. זה, טוב. זה מקרה של גל מרובע. כן, גל מרובע מלא, אז טיון הוא TS חלקי 2, כן, TS חלקי 2, ואז זה יהיה 1 חלקי, זה יהיה קשור לתדר, אוקיי? אז אפשר יהיה להחליף פה במקום טיון, לכתוב תדר. אנחנו נראה את זה אחר כך. אוקיי. רבותיי, חוטים. ובכן, מה מגביל אותנו בעוצמת הזרם שאפשר להעביר בחוט חשמל? מה? מוליכות, מה ומה? חום, טמפרטורה. זאת אומרת, מה שקורה זה שאם אתה מעביר זרמים יותר מדי גדולים, הוא מתחמם, וזה יכול להיות קטסטרופלי. עכשיו, בשנאי שבו אנחנו מלפפים חוטים הרבה אחד על השני, אז גם החום קשה לו לצאת. אז לכן, הזרם שנרשה במקרה כזה, הוא לא יהיה כמו זרם שנרשה בסתם חוט שנמצא פה בקיר, ויש לו קירור לא רע. אני לא אכנס לכל הפרטים האלה, כי זה באמת סיפור ארוך ויש פה הרבה מאוד שיקולים. אני רק אומר שכלל האצבע הוא שעבור שנאים אנחנו יכולים להשתמש בערך 4.5 אמפר למילימטר מרובע. זה סדר הגודל. מילימטר מרובע זה שטח, חתך של החוט? כן. זה לא תלוי באופן ספורט? כמובן שאינסלי גדול, אבל מה שקורה הוא שהוא גדול, יש לו הרבה ליפופים, אז יש לו שטח גדול. מיד אני אראה את זה, ואז השטח עוזר לפזר יותר. אז זה יוצא שזה בערך בסדר. אוקיי. אבל יש פה עוד אפקט אחד שצריך לקחת בחשבון, וזה הדבר הבא. אם אני מעביר זרם DC, אז הנה פה אני מראה שכל המטען מפוזר בכל החתך, כן? בכל החתך. אם לעומת זאת, התדר עולה, יש תופעת הקרום, והיא גורמת לכך שהזרם מצטופף בצדדים. מה שקורה זה שכאילו המטענים נדחקים אחד מהשני, בגלל הכוחות האלקטרומגנטיים, והם זזים פה לקצוות. נוסחה מקורבת לעובי הקרום זה הדבר הזה. אוקיי? זה במילימטרים וזה בהרצים. זה אומר שנגיד ב1 מגה הרץ, לא, זה לא נכון. זה לא במילימטרים, זה במטרים, וזה, אלא אם כן, אם זה יהיה במגה הרץ, זה יהיה במילימטרים. אוקיי? אז בואו ניקח רגע אחת, ניקח מספר שאנחנו נראה אם זה הגיוני, ניקח דוגמה של מגה הרץ, זה 10 בשישית, אז זה 10 בשלישית, 10 בשלישית זה 0. זה בסדר, זה נכון, מה שכתוב פה זה נכון, אני מצטער, נכון. זה יהיה 10 בשישית, אז זה יהיה 10 בשלישית, זה יהיה 0.07 מילימטר, זה בסדר. כן, צריך לשים פה בהרצים, זאת אומרת 10 בשישית הרץ, במגה הרץ. אוקיי, זה בסדר. אוקיי, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה עובד בתדר גבוה, אז בעצם אתה לא מנצל את כל החוט. ואם אמרתי שאני רוצה סדר גודל של 4.5 אמפר למילימטר מרובע,
זה בהנחה שכל הזרם עובר בכל החוט. אם הוא עובר רק בחלק ממנו, צריך חוט יותר גדול. נכון. אז מה שעושים, לא לוקחים חוטים מאוד גדולים וגדולים, כי זה לא יעיל. לא, זה דלטה במילימטרים. זה הנה, זה פה, דלטה. זה עובי. כן, זה בעצם עובי עד שהצפיפות יורדת לחצי, אבל לא חשוב, זה בגדול זה עובי. זה אומר שבתדר גבוה אני צריך לקחת ולבנות את החוט שלי מהרבה חוטים דקים, בטח זה מתואר פה, הנה בבקשה. זה נקרא חוט ליצה. כמובן שהחוטים האלה צריכים להיות מבודדים אחד מהשני, אם לא עשינו שום דבר, זה כאילו חוט אחד, והכל חוזר לקדמותו, כן? כלומר, חוטים דקים, צריך שפעמיים דלטה זה הקוטר של החוט. אסור שהחוט יהיה יותר גדול מפעמיים דלטה בתדר שאני עובד. כי אז גם פה יהיה בכל אחד כזה. אז הגודל של החוט. עכשיו, החוטים האלה נקראים ליצה, אפשר לקנות אותם, והם עשויים ככה, בדרך כלל זה עשוי מאשכולות כאלה, שהם עצמם מלופפים קצת, וזה נקרא חוט ליצה. אפשרות אחרת זה להשתמש בחוט שקשה לעבוד איתו, אבל יש כאלה טייפים, במקום חוט זה סרט, שהוא דק. ואז העובי צריך להיות גם כן קשור לפעמיים דלטה, אז אם אני לוקח כאלה מלפף עם כאלה סרטים דקים, אז זה גם טוב באותה מידה. אוקיי. כן. כן, מפני שתראה, כשיש לך שני חוטים, יש לך שני חוטים שמוליכים זרם באותו כיוון, הם נדחפים אחד מהשני בגלל השדה המגנטי הנוצר. אז אתה יכול לחשוב על חוט שמוליך בו זרם, כאילו יש פה שני חוטים. אז הם נדחפים. אז מכיוון שזה נושא מטען, זה אלקטרונים נגיד במתכת, אז הם נדחפים לצדדים, בגלל הכוח. כן? ובכן, האפקט אחר שאנחנו לא ניכנס עליו הרבה, אני רק אסביר אותו, זה אפקט שנקרא פרוקסימיטי. זאת אומרת שיש שני חוטים שהם אחד על יד השני, שני חוטים, אז כאמור האחד מייצר שדה מגנטי על השני, וזה לפה, אז זה דוחף עכשיו, הנה פה, כן, דוחף פה את המטענים. אז גם זה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון, שיש לי גוף מגנטי. אני אומר את כל זה, אנחנו לא ניכנס לזה. כמובן שאם החוטים מאוד דקים, אז זה גם פותר את הבעיה הזאת. אוקיי. אז עכשיו נראה איך אנחנו מתקדמים בתכנון השנאי. אנחנו יודעים אם כך, שעבור הזרם שאנחנו רוצים להעביר, אנחנו צריכים איזשהו, לדאוג שצפיפות הזרם, כן, היא תהיה 4.5 אמפר למילימטר. זה אומר שאם מישהו נותן לי את הזרם שצריך, אז J זה כאילו המספר הזה, 4.5 אמפר למילימטר, אז זה השטח הדרוש לחוט. זאת אומרת, אני צריך חוט שיש לו מילימטר מרובע, 2 מילימטר מרובע, 3 מילימטר מרובע. אוקיי? עכשיו, יש בראשוני, יש לי גם ראשוני וגם משני, ויכול להיות שיש לי גם עוד ליפופים. נדבר על שניים, תראו שזה אחר כך אותו דבר. אבל יש קשר בין הזרמים, מפני ש-I1, N1, שווה ל-I2, N2. יש קשר ביניהם, הם לא בלתי תלויים. W הזה חלקי כפול N, זה תכלס השטח שהליפופים האלה תופסים. השטח הכולל. מפני שיש לי N ליפופים שכל אחד יש לו שטח כזה, ועוד N2 ליפופים שיש לו שטח כזה. ולכן השטח, זה נקרא החלון שאני צריך פה, הוא צריך להיות שווה, הוא צריך להיות גדול או שווה לדבר הזה. עכשיו יש פה איזה K, זה גורם מילוי. אני לא יכול לשים את החוטים האלה מאוד מאוד קרובים אחד לשני, בטח אם זה חוט ליצה וכל כך הרבה דברים בפנים, אז זה מספר קטן מאחד,
נגיד מספר טוב זה 0.5 או משהו כזה, או בין 0.4 ל... מה? לא, אין פה עניין של קירור, יש פה עניין שאני לא יכול לדחוף, כי אם זה עיגולים, אז יש פה שטחים מתים, אוקיי? 4.5 אמפר למטר בריבוע, זה הגג שמותר לך, זה לאו דווקא מה שאתה רוצה, זה לאו... אבל אני מתכנן לזה. זאת אומרת, תראה, לתכנן פחות ממה שמותר, זה לא חסכוני. אז אני מתכנן למה שמותר. אוקיי? אז, אם כך, אמרנו שזה השטח הכללי הדרוש, וכאמור, יש לנו גם את הקשר הזה, ומכאן שיש לנו, כן, את הקשר של השניים. לאן כל זה מוביל אותנו? ובכן, זה מוביל אותנו לדבר הבא. שימו לב. הנוסחה הזאת זה הנוסחה הקודמת שקיבלנו משיקולים של רוויית הסליל, כמה ליפופים צריך. הנוסחה הזאת היא הנוסחה של שטח החלון הדרוש, כאשר פה כבר נכנס בחשבון N1, I1 שווה ל-N2, I2, זה פשוט מכפיל את זה כפול 2, אוקיי? מפני שזה אותו שטח, זה מעניין מאוד. זאת אומרת, לא חשוב יחס הזרמים ויחס הזה. נגיד, אם בראשוני יש זרם קטן ובמשני זרם גדול, אז פה זה אומר שיש מעט ליפופים במשני, והרבה ליפופים בראשונים. המכפלה, מבחינת השטח שזה תופס בגוף, זה אותו דבר. זאת אומרת, לכן, בשנאי, יש חצי זה לראשוני, חצי למשני. לא חשוב יחסי הליפופים. כי יחסי הליפופים אומרים רק שאתה משני, אתה צריך ללפף בחוט יותר עבה, אבל פחות ליפופים, וזה מסתדר. ואותו דבר, אם יש לי שני משניים, חלק מהזרם הולך לפה, וחלק מהזרם הולך לפה, סך הכל זה אותו דבר כמו בראשוני, כי זה מסתכם עם הראשוני. אוקיי. מה? תקף עוד לא הגעתי לזה. ובכן, מצד אחד, יש לי את הנוסחה הזאת לפי הרוויה. מצד שני, יש לי את הנוסחה פה, העליונה הזאת, שממנה אני יכול לחלץ גם כן את ה-N. אז יש לי שתי נוסחות ל-N אחד. אחד משיקולים למלא את החלון, זה העליונה, ואחד משיקולים לא להיכנס לרוויה. ואז אני יכול לחלק את שתי המשוואות אחד בשנייה, או להשוות את האגפים הימניים, ונעלם N. ואני מקבל, כשאני ועושה קצת סדר, אני יכול להוציא את AW מפה, ואת AE מפה, ולכפול אותם, ואני מקבל מה שנקרא AP, שזה פרמטר של גוף לשנאי. זה המכפלה של החלון כפול ה-AE. זה כפול זה. כלומר, אני מקבל את הדרישות מהגוף. כאשר, מה יש לי בפנים, רבותיי? וולט שנייה, זרם הרמס הדרוש בראשוני, אני יכול לעשות את זה למשני, זה אותו דבר, צריך לתרגם. J ו-K, J זה 4.5 ו-K זה גורם המילוי. B מקסימום, כמה אני מרשה להיכנס לרוויה. אז אני עכשיו ללכת לקטלוג של קורים, תכף אני אראה לכם דוגמאות, ולבחור עבור הבעיה שלי AP. זאת אומרת, עבור הבעיה שלי אני רואה מהו ה-AP הדרוש, אני הולך לקטלוג, ובקטלוג יהיה כתוב שלקור הזה יש חלון ככה, ו-AE ככה. A מה? שטח של הגוף, אוקיי? אז אתם רואים שעבור המקרה, במקום טיון, אפשר להחליף את זה בדיון חלקי 0, זה אותו דבר, כי זה דיון כפול TS, ולכן אפשר להפוך את זה לדיוטי סייקל, אם רוצים, זה הכל אותם נוסחאות. אוקיי. לפני שנמשיך הלאה, בואו נראה את המשמעות. המשמעות אומרת כך, תראו, ואני מסתכל על המשוואה האחרונה.
במה תלוי גודל השנאי? זה מדד של גודל השנאי בעצם. הוא תלוי בזרם שאני רוצה להזרים, שזה קובע את עובי החוט. זה תלוי בדלטה B של הברזל שמותר לרוויה. אבל זה הפוך לתדר. זאת אומרת, ככל שאני אעבור בתדרים יותר גבוהים, הגוף שאני צריך יותר קטן. וזה, לפי הנוסחה הזאת, ממש ליניארי. זאת אומרת, אם יש לי גוף של 50 הרץ, שנאי ל-50 הרץ, או שנאי ל-50 קילו הרץ, השנאי של ה-50 קילו הרץ יהיה פי 1000 יותר קטן. בגלל זה אנחנו רוצים לעבוד בתדר גבוה. אבל פה יש בלוף קטן, והוא שהדלטה B תלוי בתדר. אמרנו שכשעולים בתדר, הדלטה B המותר הולך וקטן. אבל איך הוא משתנה ליניארי? לא רק זה, כדי לשמור על אותם הפסדים בגוף, איפה אנחנו פה? עוד אחד ועוד אחד. הנה, כדי לשמור על אותם הפסדים בגוף, בתדר יותר גבוה, אני יכול לעבוד בדלטה B יותר קטן. משמעותית. זאת אומרת שהנוסחה הזאת... לא. אם דלטה B יותר קטן, טוב, עכשיו אני צריך לרדת כל הזה עד לשם. האמת, אני יכול לעבור לזה. כן, אז זה פי גדל, אז אני צריך גוף יותר גדול. מה לעשות? אוקיי? אם דלטה B כאן נסע יותר קטן, אני צריך גוף יותר גדול ממה שהייתי צריך אם דלטה B היה נשמר. זאת אומרת שזה לא בדיוק 1 ל-1000, בגלל התכונות הפיזיקליות של הגופים המגנטיים. נכון, אבל עדיין אין ספק. אני יכול להגיד לכם, שנגיד, שנאי ל-1 קילוואט, דרך אגב, שימו לב שפה יש מתח כפול זרם, זה בעצם הספק. אוקיי? שנאי ל-1 קילוואט ב-50 הרץ זה משהו כזה, ול-100 קילו הרץ זה משהו כזה. משמעותי, זה בטח פי 20 יותר קטן או יותר. אוקיי? זה הסיבה שאנחנו רוצים לעבוד בתדר גבוה. אז איך מתכננים שנאי? מהבעיה מחשבים את AP. זה יש בנתון שלנו, בבעיה. איזה ממיר, איזה מתח, איזה זרם, כל הדברים האלה. וולט שנייה. אחר כך בודקים מה זה דלטה B. כפי שאמרתי, צריך להיזהר פה, יש דלטה B שהוא פעמיים B מקסימום, יכול להיות, אם אני עולה ככה, ויכול להיות רק B מקסימום אחד. זה פעולה סימטרית או לא סימטרית, יש עבודה לא סימטרית. כלומר, בעבודה לא סימטרית אני לוקח לא פעמיים B מקסימום, אלא B מקסימום אחד. לא, זה כאילו הגבול שאני מותר לי לזוז. כן? אוקיי? ובכן, אחרי שחישבתי את AP, קבעתי מהו הדלטה B שמדובר בו, אני בוחר גוף מתוך קטלוגים, ואני אראה לכם תקף גופים שונים, שמתאים ל-AP, או יותר גדול, אסור שיהיה יותר קטן, יותר גדול זה אומר שהחלון לא יהיה מלא. ואז אני חוזר לנוסחה הזאת, שהיא, בדרך פיתחנו אותה, והיא אומרת כמה ליפופים תכלס צריך, ואני עושה ככה ליפופים לראשוני, ולמשני אני עושה לפי יחס הליפופים שאני רוצה, והחוט כמובן נקבע לפי הזרם RMS של הראשוני והזרם RMS של המשני, והנה, תכננתי את השנה. אבל שיש לך פה משחק עם N2 לא, זה מה שאני צריך. זאת אומרת, אם אומרים לי, אם אני מתחיל בבעיה שיש לי N1 ל-N2, אני רוצה, אני יודע מה, 1 ל-10 לדוגמה, בסדר.
אז אני הולך לפה, מחשב את N2, לפי זה מחשב את הזרם, שאני יודע שהוא יהיה עשירית מהראשוני, והחוט יהיה בשטח שהוא עשירית מהראשוני, והכל בא על מקומו בשלום. גודל החלון הוא ידוע מראש. מה זה? גודל החלון הוא ידוע מראש. כלומר, אני יודע מה גודל החלון, משם אני מחשב. לא, אתה לא צריך לדעת גודל, זה היופי פה. אתה מחשב את AP, ומכיוון שה-AP כבר כולל בתוכו את כל האינפורמציה, כשתשים עליו את N1, אם יצא לך, למשל, חישבת את AP, ובחרת גוף שזה בדיוק ה-AP שלו, אוקיי? תלפף את N1, תלפף את H2, זה בדיוק ימלא את החלון, כי ככה חושב ה-AP. אם לקחת AP של השנאי שהוא גדול מה-AP המחושב, אז יישאר שם מרווח, חלל, מה לעשות? זה לא מזיק, זה לא מזיק. זה לא כך רצוי, מכל מיני סיבות לא להיכנס אליהם, זה לא מזיק. בגדול זה בסדר. אוקיי. אני אראה לכם, כבר אני אקפוץ, שנייה אחת פה עוד הפעם. טוב, לא. כל זה היום, כן, מה? יש לנו 3/4 שעה. הלילה צעיר. טוב, אוקיי, תראו, מבחינתי, יכולים לעזוב, אני אמשיך, תראו את זה באינטרנט. זה בסדר, אותו דבר. טוב, זה אותו דבר, תיכנס פעם, תיכנסו ותראו. זה משהו. הטכנולוגיה הזאת... טוב, רבותיי, אני רוצה לדבר על סליל. אוקיי? סליל. סך הכל, רבותיי, מכל הסיפור שראיתם פה, כל מה שמעניין אתכם זה הדף הזה. כן, אני הסברתי לכם מאיפה זה נובע. אבל כל מה שמעניין זה בעצם מה שכתוב בדף הזה. אם אתם רואים את הנוסחה הזאת, מבינים את הפרמטרים פה, מחשבים את AP ובזה זה נגמר, כן? אין פה... זה לא משהו מי יודע. אוקיי, סליל. רבותיי, סליל עם ליפוף אחד, יש לנו גם גוף מגנטי, יש לנו גם ליפוף עליו, אבל אני מכניס זרם, הוא לא יוצא בשום מקום. זה לא המקרה של השנאי. שנאי, הכנסתי זרם, יצא במשני. פה לא. ומה קורה? קורה שהזרם שאני מכניס, כמובן, הוא מכניס כאן, הוא גורם לאיזשהו H, לאיזשהו B בגוף. תכף נראה מה הלאה. כן, אוקיי. עכשיו, אני מראה פה שני גופים שיש להם, אני לא מסתכל על ההסתרדת, אני מסתכל על הקומבי H, שיש להם שיפועים שונים. מה זה השיפוע? כבר אמרנו שהשיפוע זה דלטה B לדלטה H. זה השיפוע הזה, כן? זה מיו. מיו הוא, לא כתוב פה, מיו הוא שווה למיו 0 כפול מיו R. מיו 0 זה כאילו בוואקום, ומיו R זה זה היה הקודם. נכון, היה פה. לא שמתי. אוקיי, טוב. מיו 0 זה קונסטנטה, הנה, זה הערך שלה. אוקיי? ומיו R הוא תלוי בחומר, בפריטים הוא בין 2,000 ל-4,000. עכשיו, אם יש לי חומר עם מיו R גדול, אז כמובן, אם אני אכניס לו זרם מסוים, הוא יגיע בי לפה, אבל אם אני אכניס לו זרם כאן, הוא כבר ייכנס לרוויה. לעומת זאת, אם יש לי גוף עם מיו נמוך, אז עדיין הוא לא נכנס לרוויה. אוקיי? עכשיו, האנרגיה, לא כתוב פה, אז אני אכתוב, האנרגיה של סליל היא תלויה ב-Li בריבוע חלקי 2. זה אומר שאם אני רוצה לאגור אנרגיה, אני צריך לעבוד עם מיואים נמוכים, כי אחרת אני אדחוף זרם, יש נכנס לרוויה, אני לא יכול לאגור אנרגיה. זה אומר שסליל
ככל שהאנרגיה שאני רוצה לאגור בתוכו יותר גדולה, אני צריך שהמיו שלו יהיה יותר נמוך. זה אומר שהמולקות שלך צריכה להיות יותר גבוהה? מיד, תכף נראה. אוקיי, איך עושים מיו נמוך? איך עושים מיו נמוך? אפשר לעשות מיו נמוך, רבותיי, בשתי אפשרויות. שתי אפשרויות. אפשרות אחת, לוקחים את החומר הפריטי, הנה החומר הזה, כאן, ומערבבים אותו עם חול, לצורך העניין. נסורת. אוקיי? נסורת זה שרף, זה עובר טמפרטורות גבוהות, חול. ואז התכולה של הפריט כאילו יותר קטנה, והמיו כאילו הכנסתי חללים שאין בהם חומר פרומגנטי. או אני יכול לעשות את זה בצורה דיסקרטית על ידי חריץ אוויר. חריץ אוויר. כשאני שם חריץ אוויר, המיו האפקטיבי של זה, מיד אנחנו נראה את זה, לא להיבהל, נראה את זה, אני אסביר הכל לאט לאט, המיו האפקטיבי נעשה יותר נמוך. אוקיי? לא, זה תכף נראה את הפונקציה, אוקיי? כלומר, אם אני לוקח את הגוף הזה, שם לו חריץ אוויר, ואני אקרא לאורך החריץ LG, וזה LE, בגלל שבדרך כלל LG קטן מ-LE, אז כאילו אני לוקח את ה-LE המקורי, אני לא עושה תיקון בגלל שחסר לו קצת. כן, זה כתוב פה, הדבר הזה. וככה אני מקבל את זה. לפני שאני אמשיך, אני רק אומר שמה שקורה בחריץ אוויר, זה שמסביבו יש לנו שטף שיוצא החוצה, כי הוא כבר לא כמו פה כלוא יפה בתוך הגוף, פה הוא כבר צריך לעבור באוויר, אז הוא קצת ככה נשפך החוצה, ואז אם אני מלפף פה חוטים, הם רואים שדה מגנטי חזק, ואז יש להם את הבעיה שאמרתי לכם של ההצטופפות של הזרם, ואז כאילו ה-RAC נעשה יותר גדול. אז זו נקודה שצריך להיזהר בה. רצוי לא ללפף על החריץ, כן. אוקיי, אז בואו נראה איך אני מתגבר על השאלה הבאה. מה השאלה שאני שואל? אני שואל את השאלה הבאה. יש לי גוף שמתואר פה, ויש לו חריץ אוויר. אני מלפף עליו סליל, ואני שואל איזה מיו משוקלל, אקוויוולנטי, יש לכל הגוף הזה. אוקיי? מה שקבוע בגוף הזה, בהזנחת היציאה של פה השטף, זה B. בעצם פי קבוע בגוף הזה, כי זה אותם קווי שטף עוברים, ומכיוון שהשטח קבוע, ואני מזניח את העובדה שזה פה יוצא קצת החוצה, אז בכל מקום פה, B פה, B פה ו-B פה ו-B פה, אותו דבר. אוקיי. למה שווה H? H בכל מקום תלוי ב-B חלקי מיו המקומי. פה זה B חלקי מיו 0, זה באוויר. זה H. וכאן זה מיו 0 כפול מיו R, בגלל שזה חומר פריטי. זאת אומרת שהשדה המגנטי פה הוא יותר גדול מאשר פה, ביחס גדול, מפני שמיו R הוא 2,000, 4,000. זה אומר דבר מאוד מעניין, כדי שתדעו את זה, שבעצם האנרגיה המגנטית אגורה כאן. נראה שכאן זה השדה המגנטי החזק. כאן כמעט ואין אנרגיה מגנטית. זה רק איזה מין שרברבות להוליך את השטף. אבל הוא בעצם האנרגיה לא אגורה שם. מאוד מעניין. אוקיי. ובכן, בגלל ש-B שווה, אז אני יכול להגיד שאם אני שם N ליפופים עם זרם I, זה נותן לאיזשהו שדה מגנטי, והנה הסכום, זאת אומרת, זה NI שווה ל-HDL,
ועכשיו זה במקטעים. H בברזל כפול ה-LE בברזל, זה החלק הזה, ועוד H באוויר כפול L של האוויר. אוקיי? זה שווה ל-N כפול I. מצד שני, H כפול LE הוא שווה, אני יכול לבטא את זה. במקום HM כפול LE, אני יכול לבטא את זה בתור B חלקי מיו ועוד B חלקי מיו. זאת אומרת, הנוסחה הזאת והנוסחה הזאת הם אותו דבר, רק שבמקום H שמתי B וחילקתי ב-U. למה שמתי ב-B? בגלל ש-B הזה אני רוצה לצמצם אותו. ואז אני אומר HLE זה כמו B חלקי מיו אקוויוולנטי, שאני לא יודע מהו. זה מה שאני מחפש. ואני מציב במקום, טוב, זה אחרי חלוקה, פה חילקתי, מסתבר שיש פה חלוקה ב-LE, אז אני מקבל את הנוסחה הזאת, שבה, בגלל שזה וזה וזה שווים, אז אני מקבל את הקשר ש1 חלקי מיו אקוויוולנטי שווה ל1 חלקי מיו זה, ועוד 1 חלקי מיו 0 יחסי המרחקים. בהנחה הזאת, לא עלה אתכם בפרטים פה של הפיתוח, זה באמת לא חשוב, זה מאוד פשוט, אז בהנחה הזאת מקבלים מיו R אקוויוולנטי שווה ליחס בין LE ו-LG. מאוד פשוט. זאת אומרת, זה נכון שמיו R מאוד גדול, הרבה יותר גדול מאחד. זה אומר שמה? שאם יש לי גוף מגנטי, שהחומר עצמו יש לו מיו R לצורך העניין 4,000. אבל המצב הוא כזה, ה-LE הוא נגיד 10 סנטימטר, ומיו הוא, אני יודע מה, 1 מילימטר. LG, האורך של החריץ אוויר. אז מיו R של הגוף השקול הזה הוא LE, כלומר 100 מילימטר חלקי 1, 10. זה משהו שהוא לא... מה אמרתי פה? 100, סליחה, 100. זהו. כן. איפה ההשפעה, אתה צועק LE חלקי LG, מה עם המיו של החומר עצמו? אם אני אקח... הוא, בגלל שהוא, ההנחה פה שהוא מאוד גדול לעומת מיו 0, הוא באלפים, אז הוא מסתבר, מצטמצם. זה מה שרואים פה בנוסחאות, אני לא רוצה להעלות אתכם עם כל הפרטים הקטנים, זה באמת לא חשוב. חשוב הנוסחה הסופית, אני לא דורש מכם כן לדעת לפתח. כמובן שזה נשבר, זה לא נכון, אם LE מאוד מאוד קטן, סליחה, אם LG מאוד מאוד קטן, ואז מיו R יוצא 10,000. זה בטח לא נכון, מפני שזה לא יכול להיות יותר מ4,000. אוקיי? אז זה לא נכון עבור כאלה מקרים שהמיואים מאוד מאוד גדולים. אבל כשהמיואים קטנים, זה נוסחה מאוד יפה. טוב. אוקיי. שאלות עד פה? כולם פה בחיים? בגדול. טוב, לא נורא. זה לא נורא. אתם, תראו, אני כמובן, מה שחשוב בנוסחות הסופיות, אבל זו הזדמנות בשבילכם פעם להבין את הנושא של מגנטיקה עד הסוף. זה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, להבין את זה עד הסוף. אוקיי. מה אני רוצה לעשות עכשיו? אני רוצה להגיע ל-AP בשביל גוף מגנטי. זה מה שאני רוצה. AP. כלומר, אם מישהו אומר לי, תשמע, אני רוצה השראות L, וצריך לזרום זרם I בהשראות הזאת, אז אני אומר לו, יופי, הנה הנוסחה, תלך תבחר לך AP מהקטלוג, אוקיי? ותלפף את החוט ושלום על ישראל. לזה אני שואף. כמו שעשינו שם. זאת אומרת, אני עכשיו
הולך לפתח את הנוסחה ל-AP של סליל, שזה שונה מ-AP של זה. תכף נראה איך נכנס העניין של החריץ. ובכן, שימו לב, יש לי פה שתי נוסחאות שנגזרות מאותו עניין בעצם. מצד אחד V שווה L di ל-dt משוואת המצב של סליל, מצד שלי V שווה ל-N dφ ל-dt. ולכן זה שווה לזה. אם אני פותח את הפי הזה, A, ואחר כך מוציא את מיו מכאן, ואחר כך מוציא את N, ש-H שווה ל-N כפול I כפול L, אני מגיע שמשתי הנוסחאות האלה אני מקבל כאן, מצד הזה נשאר לי L, זה הנוסחה הזאת, סליחה, ומצד הזה נשאר לי זה. זה אחרי פי, שהוצאתי ממנו את כל הדברים. וזה אומר שזה הגדרה של סליל. סליל שווה, אם יש לי n ליפופים על גוף, שיש לו מיו נתון, אורך מגנטי נתון, ושטח גוף, חתך, נתון, זה הקשר. זאת ההשראות. אוקיי? עכשיו, נעזוב רגע אחד two windings. נדבר עכשיו, אני עובר לשקף 32, אני עובר לעניין של הרוויה. רוויה. מה זאת אומרת? אני שואל את עצמי מתי הגוף הזה ייכנס לרוויה. אז תראו, אמרנו שזה שווה ל-V, זה V. ולכן L di ל-dt שווה ל-N dφ ל-dt. אני יכול לעשות אינטגרל משני הצדדים. כאן זה מ-0 עד לזרם המקסימלי, וכאן זה יהיה לכן מ-0 עד ה-B המקסימלי. ומתוך זה שאני עושה אינטגרל בשני הצדדים, כאילו היה לי סליל שהגעתי לאיזשהו זרם מסוים, אוקיי? ואז ה-B מגיע לערך נתון, זה בעצם מה שנותן לי, עבור זה זרם וזה ה-B שלו, ואני מקבל את הנוסחה הזאת. מה הנוסחה הזאת אומרת? הנוסחה הזאת אומרת שאם אני מגביל את B מקסימום לערך נתון, זרם הפיק הוא הזרם הזה. ההשראות שאני צריך היא כזאת. AE זה החתך, זה מספר הליפופים שאני צריך. או אם אתם רוצים, B מקסימום יהיה שווה ל-L I פיק חלקי N AE. כן? אבל אני משתמש בנוסחה הזאת בשביל לחלץ את N בעצם. כן. זה ידוע. I-Peak זה מתוך תנאי הבעיה, למשל זה סליל של בק, אז זה I-Peak, B-מקסימום זה החומר שאסור לעבור אותו, זה אבסולוטי עכשיו. מה B המקסימום שאני מותר לי לעבור, נגיד קבעתי פה, אני לא רוצה לעבור בעקום BH, לא רוצה לעבור גודל מסוים. נכון. רגע, עזוב מיו, לא שייך מיו. לא מעניין כרגע. לא מעניין. הנוסחה הזאת לא קשורה למיו בכלל. לא קשורה למיו. אוקיי? רבותיי, זאת הנוסחה הזאת. זה אקוויוולנטי מה שעשיתי גם אז. מצאתי, סליחה, זה לא הנוסחה הזאת, אני מתנצל. זה הנוסחה הזאת. זה הנוסחה שאומרת גבול רוויה, קושרת, סליל, השראות, זרם פיק, B מקסימום ושטח למספר הליפופים. ממנה אני יכול לדעת מה מספר הליפופים, אם אני יודע מה ההשראות, מה ה-I פיק, מה ה-E ומה ה-B מקסימום. מילוי החלון, זה הנוסחה הזאת, זה אותו דבר כמו מקודם. זה נוסחה מתוך מילוי החלון.
אמרנו מילוי החלון, השטח החלון תלוי במספר הליפופים, כפול השטח של החוט יחיד, חלקי K, והשטח של חוט יחיד זה הזרם חלקי J, שזה הצפיפות, זה אותה נוסחה כמו מקודם, כי אין הבדל. רק שפה יש ליפוף אחד כרגע. ומכאן אני מגיע ל-AP, על ידי זה שאני מחלץ את N, זאת אומרת משווה את החלק הזה לחלק הזה, כופל את AW ב-AW ב-AE, אז אני מקבל את הנוסחה ל-AP לסליל. זה אומר, רבותיי, אם אני נכנס לבעיה, אומרים לי, תשמע, תבנה לי סליל עם השראות L, זרם המקסימום, הפיקי הוא הזרם הזה, זרם RMS הוא נתון גם כן, שזה לא אותו דבר, תלוי בצורת הגל, כן, יכול להיות זרם שהוא עולה, יורד ככה, כן, RMS הוא קטן יחסית, אבל הפיק גבוה. פיק גורם לרוויה, RMS לחימום החוט. ה-RMS נכלל ב-AW, בשטח של הגוף. החומר, אתה יכול להגיע מקסימום מקסימום נתון, מותר לך, אוקיי? J, קבענו 4.5 או whatever, כן? דבר כזה, ו-K, גורם המילוי, מה אני יכול למלא? תבנה לי את הסליל, מה אני עושה? אני הולך ומחפש בקטלוג גוף שיש לו AP כזה, ומתוך ה-AP הזה בחרתי את הקור, את הגוף, ואז אני הולך לנוסחה הקודמת, שזה הנוסחה הזאת, וזה הנוסחה שאומרת כמה ליפופים אני צריך. אוקיי? זה עובי החוט הוא לפי הזרם ו-J, כן? השטח של החוט, נכתוב את זה פה. כן, לא, AW זה החלון הגדול, אבל שטח של החוט, יודע מה, A חוט, קראנו לו W של החוט, שזה שווה לזרם הדרוש חלקי J. J זה צפיפות, כמה אמפרים למילימטר מרובע, זה כאילו כמה מילימטר צריך בחוט. אני בוחר את החוט, מהנוסחה הקודמת את N, וזה נגמר. אבל עכשיו אני צריך לדאוג שהמיו יהיה נכון. זאת אומרת שה-L יתקבל נכון. אז אני צריך לחשב איזה חריץ אוויר אני צריך לשים. חריץ אוויר אני מחשב מתוך מה? מתוך שאני יודע מצד אחד שמיו-R שווה ל-LE חלקי LG, ומצד שני מנוסחת הסליל. סליל שווה N בריבוע, AE, מיו-0, מיו-R חלקי LE. הכל ידוע פה. N ידוע, קבעתי אותו, AE ידוע, קבעתי אותו. LE ידוע מהגוף, L ידוע, אני יכול לחשב מהו מיו-R הדרוש, ומתוך זה אני מחשב מהו ה-LG הדרוש. אוקיי? כלומר, במקרה של גוף שנאי, יש לנו גוף שאין בו חריץ אוויר. חריץ אוויר רק מפריע. מה יעשה חריץ אוויר אם יהיה לי? נניח שאני עושה שנה עם חריץ אוויר. זה נכון מה שאתה אומר, אבל איך זה יתבטא? איך זה יתבטא? הוא אומר שאני אצבור יותר אנרגיה, זה נכון, אבל איך זה, כן, אבל מה אני אראה? מה יהיה בשנאי הספציפי הזה? מה יהיה שונה? לא יזרום זרם בכלל, כי כל השטף יהיה מרוכז בגט. לא, אותו שטף זורם, B הוא אותו דבר. יהיה בערך אותו דבר, B אותו דבר, ולכן דיפילידיטי אותו דבר. פה יש, הנה, פה אני מדבר על הדבר. שים פה נגד, פה עומד.
ה-μr של זה יותר נמוך. זאת אומרת שההשראות שאני רואה פה, אותו LM שנמצא במקביל, זה בדיוק ההשראות של הראשוני, זה הסליל, זה שנה אידיאלי, וזה ה-LM הזה, הוא יותר קטן, והוא יצרוך הרבה זרם. זרם של מגנות, שלא עובר למשני, הוא סתם מחמם את הגוף, זורם זרם, אני רוצה את זה כמה שיותר גדול. אם הייתי יכול שזה יהיה אינסופי, זה היה אידיאלי. לכן, החריץ אוויר, בדרך כלל, יש מקרים מסוימים שצריך אותו. לא רוצה להיכנס אליהם, צריך להעביר דיסי דרך השניים, נעזוב את זה. בדרך כלל, לא רוצה חריץ אוויר, להפך, אני רוצה שמיו יהיה כמה שיותר גדול, כדי שהזרמים האלה יהיו נמוכים. אוקיי. טוב, אני לא, יש לי עוד סליחה, יש לי כמה תמונות אני אראה לכם, רגע אחד, כמה תמונות אני אראה לכם, תמונות, כן, ואחר כך אני גם אשאל אתכם שאלה בשביל לראות עד כמה קלטתם, אבל חומר אני לא אעביר יותר, אז תרגעו. אז תראו, הנה דוגמה איך גופים בנויים, שימו לב. יש גוף שהוא טורואיד, זה נקרא טורואיד, הוא כמו טבעת, הוא גם משמש לשנאים, בטח לסלילים. ההבדל בין שנאי לסליל יהיה האם החומר פה יש לו μr גבוה או נמוך. איך אני עושה טבעת עם חומר μr נמוך? אמרתי, לוקחים את החומר הבסיסי שיש לו μ גבוה, מוסיפים לו חומר אינרטי, ועושים אותו גבוה. אפשרות אחרת, זה, נגיד זה נקרא אי-קור, יש לי פה, יש לי דוגמה, יש לי כאן גוף שעליו אני עושה את הליפוף, ואני מלביש את האי-קור עליו. אז הנה דוגמה, יש לכם פה צילום. בבקשה? הנה, תראה. יש לי פה גוף, פה, שהוא אי, כמו אי. עוד גוף אחד כמו אי. כאן יש גוף, זה פלסטיק, עליו אני מלפף, הנה פה, רואים את זה, פה. עליו אני מלפף את הסליל, אוקיי? כלומר, יש לי בובינה, זה נקרא, שהסליל הזה מלופף, על האמצע. ועכשיו, כלומר, זה יצא בסופו של דבר גוף שיראה ככה, כאן הליפוף. הוא נמצא כאן, אז זה מאפשר לפרק, זאת אומרת, ללפף את זה בצורה נאותה. שימו לב, אם זה טורואיד וצריך ללפף טורואיד, אני לא יודע אם חשבתם על זה, מה זה צריך? מה הבעיה? נכון, צריך את כל הסליל להשחיל דרך החור. לא, אבל אם זה טורואיד, לא טוב, כי אז זה עושה חריץ אוויר, ואני אפילו שמלכים, אני לא כך רוצה, נכון? אפשר, אבל אם אני לא רוצה, אז זה בעיה. יש אגב מכונות שעושות את זה, זה כמו מכונת תפירה. גם מכונת תפירה, לא יודע אם אתם יודעים, יש אותה בעיה, שמעבירים כל הזמן דרך התפר את כל החוט. כן. anyhow, אז הנה, רבותיי, אז הנה אתם רואים פה גוף אי-קור, מפורק, אחרי זה אני דוחף לכאן את זה, דוחף לכאן את זה, מתחברים ביחד, אני לא עם בורג, אני שם פה, הנה פה יש לי כזה תפס שמתלבש, הנה אתם רואים פה מתלבש, בקליק, ומצמיד אותם אחד לשני. פה יש דוגמה של גוף שנקרא פוטקור. למה פוטקור? מפני שאחרי ששמים את זה על גביו, זה כאילו סיר קטן, יש פרית מסביב, והסליל נמצא בפנים. פה הסליל, ואחר כך מלבישים על זה את התושבת. אוקיי? אוקיי. השאלה שאני רוצה לשאול אתכם, זאת השאלה הבאה. הייתי בארצות הברית, נכנסתי שם לדיפרטמנט סטור לסירס, ראיתי מקרר נהדר, קניתי אותו, הבאתי אותו לארץ. טוב, הוא 110, הלכתי אני יודע מה, קירשנר, זה אחד מייצר שנאים, אמרנו לו, תעשה לי שנאי 220, 110, עשה לי שנאי, חיברתי אותו, עובד, טוב, מתחיל המנוע שהוא כמו שנאי,
בפנים, המנוע הוא בעצם כמו שנאי, מבחינת B ומקסימום וכל זה. נניח שזה היה שנאי, התחיל להתחמם, מעלה עשן. למה? חוק 444. מה זה חוק 444? יש החימום של החומר הוא 1 חלקי 0. כמו 2. נכון מאוד, נכון. אז הנה כבר מישהו עלה על זה. שם יש... נו, אז מה? מה זה? זה לא מסביר שום דבר. אתה אומר לי את אותו דבר במילים אחרות. נכון מאוד. זאת אומרת, הוולט שנייה, נכון מאוד, הוולט שנייה, בגלל שזה אצלנו 50 הרץ, אז נניח שזה היה, נניח שזה מתאר את ה-60 הרץ, אצלנו אותה אמפליטודה ככה, אני מגזים קצת, אז הוולט שנייה, האינטגרל של הוולט שנייה, שזה B מקסימום, הוא יותר גדול, ולכן על גבי הקומה היסטרזיס, במקום שאני אגיע עד לפה, אני אגיע לפה, אז מה? למה מתחמם יותר? המיו קטן, ואז הזרם מתחיל לגדול, אוקיי? וזה מה ששורף אותו. זאת אומרת, מה ששורף אותו זה הזרם, אוקיי? כלומר, זה לא עכשיו. מה, הוא לא ידע את זה? אוקיי. אז איך אני יכול לפתור את זה דרך אגב? הגזמת. של מה? לא. לא רוצה להחליף את עצמו. מה? מה אני יכול? אם אתה משנה את הגודל שלו, אז אתה מתאים אותו לתדר יותר גבוה. תקטין אותו כאילו. ובכן, אני יכול. מה שאתה אמרת זה נכון, לא חשבתי על משהו אחר, לא הקשבתי מה שאתה אומר זה נכון. אם אני אזין שם לא 110, אלא 100 וולט, אז הכל יהיה בסדר. מפני שזה לא ייכנס לרוויה, הכל יהיה בסדר, אני לא צריך 100 וולט. נכון שזה קצת יפגע בהספק, אבל ממילא, כשבונים ציוד כזה, מניחים שהרשת היא לא קבועה. ולכן היא גם לוקחים בחשבון נפילת מתח וזה. איך לשנות תדר? בשביל זה אתה צריך לבנות... מה? מה זה? נו טוב, אני לא מדבר שהאיש הפרטי שקנה זה יתחיל על זה, זה מתקן רציני, זה הספקים יחסית גבוהים, זה. נדבר על משהו יחסית פשוט. אוקיי? טוב. רגע, לא גמר. יש לי עוד שאלה בשבילך. מה? כן. ובכן השאלה היא השאלה הבאה. תראו. אם יש לי שנאי, אחבר אותו לרשת. רשת 50 הרץ, שנאי, רגיל. ייתכן מאוד ששמתם לב, שכשמחברים שנאי לרשת, ובעיקר אם הוא שנאי גדול, יכול לקרות שני דברים. או ששומעים רעש, בום כזה, בום. ואחר כך זה מסתדר. ואם הוא באמת גדול, יכול להיות שהפיוז יקפוץ. כן? אתה מכניס את השנאי לרשת, טרח, הפיוז. מה יכולה להיות סיבה לדבר הזה? השנאי לא מתאים לרכיב, מושך זרם גבוה יותר, מה שהרכיב מסוגל. השעות שבכניסה אולי היא נמוכה מדי? אני אקל עליכם. תן לכם רמז. יש לנו רשת סינוסואידלית. אוקיי? מתח. ואני הולך לחבר לרשת הזאת שנאי. איפה במקום, במחזור, כדאי לחבר את השנאי? באפס. זו התשובה לא נכונה. לא, בפיק. למה? כי שם השינוי של הזרם הוא הכי נמוך.
הנגזרת. מה זה שייך לנגזרת? איפה דיברנו פה על נגזרות? תראו, אם אני נמצא פה, אני אגלוש לשקף הזה רק בשביל לכתוב פה משהו. אני נמצא בהקומיסטרזיס, ובשנאי אני נע מכאן לכאן, מכאן לכאן, נכון? זה H וזה B, אוקיי? וזה דלטה B שקשורה לאינטגרל VDT. אוקיי? ראינו מקודם. עכשיו, איפה במחזור זאת הנקודה הזאת? ובכן, בוא נגיד ככה, הקצוות האלה הם, זאת אומרת, כשאני נע על פני הזה, אני מתחיל בנקודה הזאת, אוקיי? הפיק השלילי מתחיל פה, סליחה, אני אגיד פה, אני מתחיל פה, המתח מתפתח, הנה פה, ובנקודה הזאת אני מגיע כאן למקסימום, נכון? כלומר, הוולט שנייה הזה מתאים לדלטה B הזה, אוקיי? ואחר כך מכאן אני יורד לכאן, חוזר לפה. טוב. עכשיו אני מחבר גוף מגנטי שהוא לא ממוגנט. אוקיי? אם אני אתחיל אותו פה, אז אני אעלה בדלטה B עד הרוויה. מפני שהוא מתוכנן לעבוד מכאן עד לכאן, ולא מכאן את זה. ולכן אם אני מחבר את זה כאן, תהיה מכת זרם מאוד גדולה. אם זה שנאי קטן, השראויות יחסית גדולות, אז לא יקרה שום דבר, אבל יש מקרים שזה יכול לגרום לזה, ולכן המקום פה, כי אז אני צובר וולט שנייה, כן, הנה אני אעשה את זה פה. אם אני מתחבר פה, אני צובר לכיוון אחד וולט שנייה חצי מחזור, כלומר מכאן לכאן, ואחר כך אני חוזר ומתחיל לעבוד כרגיל. אז אני אומר עוד הפעם. אם אתה סתם תוקע, אז כמובן שאתה לא יכול. רבותיי, כשאתה סתם תוקע שנאי או מכשיר, אתה לא כמובן יכול לדעת. ומה שאני אומר הוא יכול בהחלט לקרות שאתה תקלע במקום כזה או אחר, ואז כפי שאמרתי, הרבה פעמים שומעים רעש. אם זה גוף מאוד גדול, אז זה יכול להפיוז לקפוץ, ואם זה מאוד מפריע לך, אז צריך לעשות אחד משני הדברים, או לשים פה איזשהו סידור שהזרם יוגבל בהתחלה, אחר כך להסיר את זה, לשים אפילו נגד טורי, כדי שהזרם יוגבל ואחר כך להסיר את זה, או לדאוג לחיבור באמת במקסימום, ויש מעגלים שיכולים לעשות את זה, כן? כן, מסתכל על הפאזה ומתחבר בנקודה הנכונה. מה? אם אתה סתם מחבר שנאי שלא מחובר לרשת, אתה מחבר אותו לרשת, אז אתה יכול לחבר אותו בכל נקודה. זה עניין של אקראי, של איפה קלעת. אוקיי? חבר'ה, ערב טוב. זה מופיע